שלום, מה שלומך אסף? שלום יוסי, אני בסדר, ברוך השם, חם לי. חם, כן. כל הזמן חם לי. מאוד חם. מה אני אעשה? אז חם ברחובות, כן. איפה שאתם נמצאים. חם אפילו 1.2 בלב תל אביב. וואו, אני לא בטוח, שזה אני חושב אותו דבר, זה שפלה. לך, בעיקר לך. מישהו מכם, מישהו מכם... מאזינות, מאזינים, צופות וצופות, צופים וצופות, שהתכנסתם פה איתנו כאן בהתכנסות. אם יש מישהו מכם שלא חם לו כעת, זאת אומרת, או לא חם לו עקרונית, יכול להיות שאתם במסגן וזה. ירושלמים, במערד. ירושלמים. אני בטוח ששם יותר מהם. אז אם כך, בין אם אתם ירושלמים או ירושלמיות, או בערד, או בקנדה, או על האלפים. נכון. או איך שאפשר לקלוט את רדיו מהות החיים. נכון. או יוטיוב בכלל. יכול להיות בכלל שקר לכם עכשיו, אתם משמיעים איזה מעיל פרווה, אומרים, הם שתי החברה האלה מתלוננים על החום. הכל יכול להיות. אנחנו בכל מקרה נמצאים כעת בהתכנסות השבועי של אסף עזריה ושלי, יוסי בבליקי. אנחנו מדי שבוע מתכנסים כאן, באדיבות הטכנולוגיה הטובה של הזמן הזה. ומדסקסים איזשהו עניין שמטריד אותנו, או שמתחשק לנו, ומדלשים אותו כך למעלה ולמטה, בינינו וביניכם. והשבוע, שאסף שאל אותי, מה בא לך לדבר? לא יודע אם זה בא לי. חשבתי שנניח רגע לפרשת השבוע שאנחנו אוהבים לעסוק אותה, אולי אפילו נעסוק בה ככה בצ'יק. ואני אכנס לשלושת השבועות האלה, שהחום הוא חלק מהם, והמדוזות חלק מהם, ושלושת השבועות שבין... נכון, תמיד מדוזות בזמן הזה. כן. קטע. השלושת השבועות האלה, שבין י"ז לתמוז, לבין תשעה באב, אנחנו אנשים שיש לנו קרני כיפה, קוראים להם שלושת השבועות, שלושת השבועות של האבלות על החורבן הלאומי, על חורבן בית המקדש, על העובדה ש... לא נתחיל, לא נפתח את כל הסיפור הזה, אבל שלושה שבועות שבמסורת היהודית הם כבדים מהן כמוהם. אבל רגע לפני שאני אכנס לתוך העניין הזה, אני רוצה איזה משהו קטן מפרשת השבוע, מאוד מעניין. בבקשה. זה עילוי נשמה של אבא, הוא פרשת אבי שהשבוע זה הירצייט שלו, דוד בן יוסף השמחה. אמן. שיהיה לעילוי נשמה. במרכזה של פרשת השבוע, פחות או יותר באמצע, רביעי, פרשת השבוע פנחס, הבוס מודיע למשה שליחו, שזהו, נגמר הסיפור. תעלה להר העברים, תזדכה על הציוד, ובוא אליי. זור הבית למשה. ומשה רבנו, שאחד הדברים שהכי מפעים, עוד אחד מהדברים שמאוד מפעימים אותי בדמות שלו, אסף, זה שהוא לא רצה למות. כאילו, אתה אומר, הוא מתווכח עם השם, בשביל בן 120. לא יודע אם הוא לא רצה למות, הוא רוצה להיכנס לארץ. הוא רוצה להיכנס לארץ, רוצה לממש. כן. עכשיו, שאומרים לך, לכאורה זה הפרס הכי גדול למשה, ללכת מפה. מי הסתם, אדם רוחני כל כך, הנשמה הגבוהה ביותר וכל זה, אבל אדם רוצה לממש. אדם רוצה לממש. אבל פה בפרשה הזו, כשמשה מתבשר שהוא הולך להזדקות על הציון ולחזור לבוס, הקדוש ברוך הוא, כוון הבוס, אז מבקש שאלוהים ימנה מנהיג תחתיו. והוא קורא למנהיג המבוקש הזה, אל אלוהי הרוחות. הוא קורא לשם, קורא לקדוש ברוך הוא, אומר, אל אלוהי הרוחות, תשלח מישהו שינהיג את הידע במקומי. ושואלים המפרשים, למה לקרוא לבורא עולם אל אלוהי הרוחות? יש הרבה שמות יפים וטובים, לא פחות. והפירוש המקובל הוא שתמנה מישהו שיכול ללכת כנגד רוחו של כל אדם. שמנהיג אמיתי זה לא רק אדם שיודע מה הוא רוצה, אלא יודע גם מה הם הרצונות הכלליים והפרטיים של אנשים ואנשים שהוא. טוב, זה נקודה, הבאת. אתה הכרת אנשים כאלה? אני הכרתי אדם כזה. שרוחו, יכולה להלוך רוחו נגד כל אחד, ככה נאמר, רשי מביא את זה גם. באמת זו תכונה מעניינת, שכל אחד מרגיש איתו בבית, באיזשהו אופן. אני הכרתי אדם כזה שהיה סוג של מורה שלי, במשך זמן,
ובאמת היית רואה אנשים מכל מיני סוגים, מכל מיני מינים, באמת, מקצוות, שאנשים שלא יכולים אחד עם השני להסתדר, כי כל אחד יש לו, אתה יודע, יש אנשים שהם יותר, כל אחד בתדר שלו, מה שנקרא. בדיוק, אז המורה הזה, כל אחד הרגיש איתו, ידע לייצר אינטימיות עם כל אחד, כל אחד הרגיש שהוא כרגע מקבל את ה... זה מדהים, זה מדהים. זה באמת תכונה מיוחדת, וזה מעניין הקשר שזה להנהגה דווקא, בטח בהקשרים שלנו היום, אלף למנות יורש זה בכלל חידוש, המציאות שאנחנו חיים בה, אף אחד לא רוצה לפנות את המקום, אבל גם, כן, כל אחד נאחז, רק אני חייב להעיר הערה, אבל אתה אמרת שמשה איש רוחני, אז כאילו הוא היה מעדיף למות. אני חושב שזו הנחת יסוד שמתאימה להרבה מהתורות הרוחניות בעולם. יש שאיפה כזו, אתה רוצה להתאחד עם האינסוף, מה אני צריך את כל הצרות האלה? באתי מהעולמות העליונים, אני רוצה לשוב לשם. אני חושב שהיהדות היא לא ככה, ממש לא. את, להפך, כל המטרה זה שלעולם יש משמעות, יש לך תפקיד להפך, נשלחת לפה בשביל לעשות משהו, מה אתה רוצה לחזור? מי ביקש ממך לחזור? שואל, אם אני הייתי אברה, הייתי אומר לך, שלחתי אותך למטה כדי שתעשה משהו. מה אתה עכשיו רוצה לחזור אליי כל היום? מה אתה מתבודד, מתנזר? כמובן שגם ביהדות יש זרמים כאלה. אבל אני חושב שעיקר העניין, למשל, אסור לך לפרוש מן האישה, בניגוד לדתות אחרות שהכומר או הנזיר צריך לפרוש ממיניות, לא, אסור, אתה להפך, אתה חייב להיות מעורב ומעורה בחיי העולם הזה, בגשמיות של העולם הזה, וזה לא סתם. כיוון שהתפיסה היא, אולי עוד משפט, אנחנו לא התחלה פה קצת עפים, אבל התפיסה היא תפיסה אחדותית, מונותאיזם. ואם הכל אחד, אז אין רוח מעל החומר. החומר הוא חשוב לא פחות מהרוח, נכון. חומר יותר רב, יותר מכסה על הרוח, לפעמים קל יותר ליפול ברשתו וזה, אבל עדיין, אין תחום שהוא מופקע, אין, העולם הזה הוא איזה בלבול ואני מת לצאת ממנו, לא, ממש לא. אם האלוהים הוא אחד ואין עוד מלבדו, אז הוא נמצא בכל מקום, ברוח, בחומר. להפך, אין אפילו, אין יתרון גדול על הרוח על פני החומר, במובנים מסוים. באמת דבר, זה באמת דבר מאוד מאוד מיוחד אצל משה ובתפיסה. היהודית שהוא לכן, וסליחה שעוד משפט, לכן אנחנו מבקים את שלושת השבועות, לכאורה מה מי צריך את ה... מה זה חורבן בית, לא חורבן בית, מה אכפת לי? זאת אומרת, תביא, אפשר ללמוד אותו, יש סיפור על איזה אדמור אחד, שהיה בכלא, כמו הרבה אדמורים, והוא היה שם תקופה ויצא, כשהוא יצא חסידה ועשו לו מסיבה, שמחו וזה, אז הוא אמר, שמחה הזו מה היא עושה, למה אתם שמחים, מה קרה? מה, היית בכלא, יצאת מהכלא. הוא אמר, שם היה לי את הגמרא, פה יש לי את הגמרא, מה ההבדל? כן, החירות של אסיר עולם. זה החירות הזו של האדם זה, אבל אני חושב שזה לא מייצג את היהדות דווקא. זה אולי מייצג את היהדות בגלות. העניין הזה של אני, העולם הזה לא מעניין אותי, אני בכלא, אני בחוץ. לא, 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 לא. אחרת לא היינו חוגגים את יציאת מצרים, לא היינו, לשמה יציאת מצרים, בוא נהיה תחת מפרעה, מה אכפת לי? לא. יש חשיבות לעולם הזה ולמה שקורה בו, ותיקון עולם, משם זה מגיע. אחרת, התפיסה של, עוד משמע, התפיסה של הרוחניות הזו היא תפיסה שיש בה ייאוש מהעולם הזה, שאי אפשר לתקן אותו. לפעמים נראה שזה ככה. אני כל כך, כל כך, אני כל כך מסכים איתך, סף, כאילו זה ממש, תפיסה שמאוד מעניין אותי העולם. דווקא מאוד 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 מעניין אותי העולם. עוד מילה אחת אחרונה שלי לפחות, לגבי ההליכה למותו של כל אדם, בחודשים האחרונים של אבא, כשהיינו חוזרים מבית החולים, והתחושה הייתה אגמומית מאוד, הייתה איזו נסיעה מאוד מאוד אגום, שכבר אמרתי, טוב, בסדר, אנחנו מבינים, חולים, ופה ושם וזה. שאלתי את אבא שלי, תגיד לי, אתה היית מגשר בזמנו? נכון, אני זוכר שהיית יושב במטבח, ומגשר בין זוגות שרבים, בין בעלי עסקים ש... מה התכונה הכי, הכי שווה שהיית אומר שמגשר צריך שיהיה לו, שתהיה לו? ואבא חשב וחשב, אמרתי, הוא ולא איתי, הוא לא... לא, מה אתה שואלת את השאלה הזאת? שאלה יותר מסובכת. חשב, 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 ואמר, להאמין לשני הצדדים. אני לא אשכח את זה, אמרתי, וואו. כאילו, מי שיכול להאמין לשני הצדדים, לשני בעלי הדין, הוא יכול ללכת כנגד רוחו של כל אדם. כי ללכת כנגד רוחו של כל אדם, זה באמת כנגד, שאתה יודע כמו המורה שלך, להסתנכרן עם המקום שהאדם הזה נמצא, זה גמישות יוצאת דופן, ואיזה תום, איזה אמונה, שבאדם שאיתך, אולי הוא לא נראה הכי טטטה, אבל יש לו עניין, יש לו קטע, וזה... נכון, לכן גם באמת... אחד הכישורים לחברי סנהדרין, זאת אומרת, שופטים בבית המשפט העליון היהודי העתיק, היה שידעו לטהר את השרץ.
זאת אומרת, הם יצחו לפלפל, יכולת לפלפל איך השרץ שהוא תמה, הוא בעצם טעור. למה לעשות דעת? זאת אומרת, כאילו בואו נגיד אולי במונחים של היום, להסביר למה חזיר זה כשר, נגיד. שהדיין צריך לשכנע אותנו, שהחזיר כשר, רק אז הוא ראוי לשפוט. זאת אומרת, אתה רואה? אולי היום. כן, תסביר על זה. כן, כן, כן. לא, אני אומר, למה זה תכונה חשובה? זה בדיוק ממשיך את דבריך. שאם אין לו את היכולת למצוא את הטוב בתוך הרע, את הטהור בתוך התמה, אז הוא לא יכול להיות דיין, כי הוא מוטה מדי לטובת האמת אפילו, כן? אם אין לך יכולת לראות את הגוונים, את הצדדים השונים, אתה לא יכול להיות דיין. היה לי איזה שבוע אחד, נורא והיום, לא השבוע האחרון, עוד שבוע אחד כזה, שהכל הלך עקום לגמרי. לא נהניתי, והפסדתי, ולא הבינו אותי, ולא הבנתי אף אחד. והגעתי לשבת, ואמרתי עצמי ובשבת כבר די, אתה רוצה להיות בטוב וזה, והכל רודף אותך, כמה רעש. אמרתי עצמי, יוסי, בוא נעשה סימולציה. בוא נבין איך השבוע שעבר היה שבוע טוב. בוא ניקח עכשיו, קח את כל הדברים שאפשרו לך, צורב את זה. בוא צורב את זה, איך זה היה הדבר הטוב ביותר שיכול לקרות לך. תשמע, אסף, מצאתי טיעונים, יכולתי ללכת לבית משפט, ולהוכיח איך השבוע... וכבר, אתה יודע, דברתי, וואו, כאילו, איזה אומנות מדהימה היא זאת, לקחת את העבר, ולא בקטע של רמאות או זה... למצוא בו, איפה... למצוא באמת את הטוב, זה פשוט נהדר מה שאתה אומר. באמת את הטוב. זה מה שאני כבר לוקח מהתוכנית הזאת. את העניין הזה, שכל פעם נזכר מחדש, יש לנו נטייה לראות, לדעת, הפרשנות שלך היא בעצם קריטית. עכשיו, אתה יודע, אני אקח את זה אולי לחורבן, שלושת השבועות וזה. ונחבר את הנקודה הזאת. כי באמת, החורבן היה נורא, ומי שמכיר את הפרטים, אפשר לקרוא, יש אגב תרגומים של יוסיפוס פלביוס היום, יוסף מנתתיהו, ההיסטוריון הבוגד, שתאמר, אבל הוא באמת מסמך מהתקופה ההיא, שנכתב על המלחמה ומה שקרה שם. עשה עבודה. חווה על הזמן, ויש תרגום חדש לפני כמה שנים, נהדר, קראתי אותו. מיליון בערך נהרגו שם, לא בנשק, אתה יודע, מודרני. כי העם היהודי הזה היה גדול יחסית לעולם, וזה היה אסון נורא, באמת. וגם נחרב הבית, וכל המכלול הזה, והגלות, ואלפיים שנה, וכל הדבר הזה התחיל, נגמר, נזכר. אכלנו אותה בגדול, אכלנו אותה בגדול. ביג טיים. נתנו פייט. חבל הזמן, אבל זה היה קצת משוגע להיכנס באימפריה הרומאית, בוא, בסדר, אנחנו לא נשפוט עכשיו את אבותינו, אבל מה שרציתי לומר, זה שיש מדרש, חורבן וזה נורא, וצער, ונפוליון מפורסם, שלפני 200 שנה או משהו, ראה יהודים יושבים באיזה בית כנסת, ואבלים בתשעה באב, אמר, על מה אתם אבלים? נחרב הזה לפני 1,700-800 שנה, אמר, הוא עם שיושב ואבל על מה שקרה לו לפני 1,700 שנה, עוד יחזור ויקים, יחדש את ריבונותו ואת לאומיותו, וכן כך קרה, וזה באמת מדהים. אז זה חשוב, אבל אני רוצה לקחת את זה דווקא לכיוון ההפוך. מה טוב בחורבן? לא באמת עכשיו. מה החורבן עשה ליהדות, נגיד, טוב? כמו שאמרת, לקחת דבר הכי נורא שיש, ולראות איך מפרשנים אותו לטוב. אז בהקשר הזה עולה לי ציטוט של הרב קוק מאוד מפורסם, על הריסות רוחניות בכלל. הוא אומר ככה, מי שאין נפשו משוטטת במרחבים, מי שאינו דורש את אור האמת והטוב בכל לבבו, איננו סובל הריסות רוחניות. אבל אין לו גם בניינים עצמיים. הוא חוסה בצילם של הבניינים הטבעיים, כמו השפנים, שהסלעים ממחסה להם. אבל האדם, מי שנשמת אדם באמת בקרבו, נשמתו לא תוכל לחסות, כי אם בבניינים שהוא בונה בעמלו הרוחני, שאיננו פוסק תמיד מעבודתו הזריזה. וואו. קצת ארוך, כן. אבל מה הוא אמר פה? וואו, מי שמחפש אמת באמת, הוא לא, אתה יודע, הגעת, למדת, בדרך כלל אדם הולך, מצא לעצמו איזשהו, יש לו איזה בניין רוחני שהוא בנה, הוא תופס את העולם, וזהו, עכשיו הוא הולך עם זה, תעזבו אותי, אל תרסו לי את זה. אומר, אם אתה לא סובל הריסות רוחניות, סימן שאתה לא באמת מחפש אמת. מי שבאמת מחפש אמת, כל הזמן בונה, כל הזמן בונה ומתפרק, ובונה ומתפרק. למה? כי הוא כל הזמן לש, כמו שאתה אומר על התוכנית שלנו, כל הזמן לשים, לשים ולשים. למה בעצם? ואז בעצם, בעצם הריסה רוחנית... תשאיר את זה ככה, מה אתה לש את זה עוד פעם? נכון, למה הריסה רוחנית זה דבר טוב? למה הריסה רוחנית זה דבר טוב, הרב בבליקי? מה אתה אומר? פתאום מה שהאמנת בו נחרב. למה הריסה רוחנית זה דבר טוב? כי אנחנו... כי כך... מה זה דבר טוב? זה הדבר. התהליך העולמי הוא של בנייה, ריקבון, בנייה, ריקבון. אנחנו בני האדם,
זוכים לעשות את זה, נגיד פרחים או, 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 או צמחים, או, יש כאלה מלא אורגניזמים בטבע שעושים את זה פעם אחת. אנחנו בני האדם מקבלים צ'אנס לעשות זה עוד פעם ועוד פעם. צ'אנס המדהים הזה, שתגיד, אוקיי, מצאתי אמת, מצאתי יופי, לא, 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 בוא נשבור את זה, בוא נעשה את זה עוד פעם. וואו, הרחבתי גם לכאן. הרי, כי, תשמע, הנקודה בעצם, הנקודה של הבניין האנושי, או הבניין שכל אחד מאיתנו, היא נקודה שהיא אחד, אבל יש לה המון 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 זוויות. מאוד מאוד פשוט לך ולי ולכל אדם, לתפוס זווית אחת, להגיד, זה הכל, הנה, מצאתי, טוב לי, זה מקסים, זה מניח את דעתי. כן? ואז אתה נמצא בעצם שבוי ולחוד בתוך הזווית האחת שאתה קורא לה, אני יוסי בבליקי. ולנו, בני אדם, יש את הזכות המופלאה אחת פעמים, בלתי ניתנת לתפיסה בכלל, להגיד, זו רק זווית. ואין לנו שום דרך לומר זו רק זווית, אחת החוויה שלנו, אלא בהשתבר הזווית. אלא שהיא משתברת. כל זמן שהיא עומדת קיימת, מבחינתי, אני הכל. עשיתי את העבודה שלי בעולם, אני יכול להזדקות על החפים, סגרנו את העניין, זה אני. ההשתברות של הזווית הזאת, ההולכת ומתמדת, יכולה לתת לנו את הזכות הבלתי נתפסת, להיוולד מחדש. להיוולד מחדש. ולהיוולד מחדש, ולהיוולד מחדש, ולהיוולד מחדש, ואז גם להבין משהו בנצח. נכון, כי הנצח לא יתפס, נכון? אז זה משהו. משהו בנצח, לרגע מסוים, וגם הוא בעוד שבוע אולי לא יהיה רלוונטי, וצריך לחדש. גם הוא לא יהיה רלוונטי. נכון. בוא נרד רגע מהנצח, אפילו על עצמך. אדם גדל, הוא טינג'ר, הוא מבולבל, הוא קצת יותר בצבא, אתה יודע, ואז לאיזשהו שלב, הוא לא יודע בדיוק מי הוא ומה הוא, חלקנו, ואז הוא מוצא משהו והוא נתקע עליו והוא רץ עליו כל החיים. עכשיו לא חבל, וזה אני, ככה הוא אומר זה אני, ונגמר הסיפור. וזה, איך הוא קורא לזה? כמו השפנים שחוסה בצילם של אדם אמיתי, לא יכול להגיד אני ככה, מה זאת אומרת? אתה אינסוף. איך אומרת ימימה? יש לי ימימה משפט שאני מאוד אוהב. היא אומרת, אתה עוד, לא רק. זהו. אתה עוד, לא רק. זאת אומרת, אני אשאל אותך מי אתה, אתה תגיד לי אני ככה וככה וככה ומוזיקאי וזה וזה. אתה עוד, לא רק. זאת אומרת, אתה הרבה מעבר למה שנדמה לך שאתה. אבל זה מקום שאדם חי חיים של גילוי, של היוולדות. אבל התנאי לזה זה לפעמים שאם יש בניינים מסוימים, הם צריכים להרס. ויכול להיות שאם תיקח את זה גם ליהדות, אתה יודע, אולי אתה תחשוב, יכול להיות שזה שהבית חרב, אז עברנו מיהדות של קורבנות ליהדות של תפילות. נכון, התפילות הרי החליפו את הקורבנות, אז יש בזה מידה מסוימת של עידון. אפשר למצוא הרבה, טוב. אבל זה לא רק, אני אגיד, לא רק הרב קוק אומר את זה, יש מדרש מאותה תקופה עוד שאומר את אותו דבר. היה בבית המקדש, כפני הקרובים בקודש הקודשים, והיו מוציאים אותם. והקרובים היה נס שאם, כביכול, הקדוש ברוך הוא שמח, או יש שמחה, משהו טוב, אז הם היו מסתכלים אחד אל השני, הזכר והנקבה. ואם היה שעת דין, אז הם היו עורף לעורף. אומרים שבשעת החורבן, כשהוציאו את הקרובים, הם היו פניהם איש אל אחיו. זאת אומרת שהיה שם רמז פנימי, נכון, קורה פה דבר איום ונורא, כן? אבל בפנים בפנים, זה חלק, כנראה שזה הכוונה, זה כנראה, הכל בסדר, יש פה משהו טוב, סמוי, שנמצא בתוך החורבן. עכשיו לבוא למישהו ולהגיד לו את זה, כשהוא סובל איזה משהו, זה דבר, אסור לעשות דבר כזה, זה נורא והיום, וגם לא לעצמנו. אני אומר, אבל כן צריך לדעת את זה, גם כשמציינים ימי חורבן וימי אבל וכאלה, שגם בהריסות יש יתרון, שגם בחורבן יש צמיחה. כן, אנחנו לא מתווכחים כאב, זה בטוח. לא עם צער ולא עם כאב, אבל צער וכאב אנחנו לא מתווכחים, צער וכאב זה דבר נכון וחשוב ונוכח. מהיום שילד מגיח מבטן אמו, זה דבר חשוב ונוכח. אנחנו יכולים, באמת, אני יכול, להיכנס לאמביוולנטיות של המציאות. זה דבר חוכמה גדולה מאוד, האמביוולנטיות של המציאות. ולומר, שלמרות, נגיד במקרה של השבוע הזה, מצד אחד, אני מאוד מתגעגע לאבא. מצד שני, הוא שווה את הגעגוע הזה. הוא עושה את כל הדברים המופלאים ביותר, להיות שווה כזה געגוע. כלומר, בגלל שהעולם הזה, החומר שלו בנוי מגעגוע, אין מה לעשות, זה החומר שבונה את העולם שלנו. הדברים שאליהם אני מתגעגע ביותר,
הם הדברים, הם בעצם ביחס ישר, לעד כמה הם נפלאים וטובים ושווים והצדיקו את הגעגוע הזה. אתה לא מתגעגע למשהו שהוא חסר משמעות. הנקודה שאני רוצה להוסיף כאן, לעניין הזה של שלושת השבועות והחורבן, זה שכן, נכון, דין הבתים ניפול. כאילו, יש עניין שכל מבנה רוחני, פיזי, בכל הספקטרום הזה, דינו ליפול, הזרע נרכב כדי להצמיח נכון. שתיל. זה ככה, זה ככה עובד. וזה בסדר וטוב, ובאמת נותן איזה קשר עם המסע הנצחי. אבל יש עוד עניין שבצומות האלה, ובפסטיבל החורבן השנתי היהודי, מה שנקרא, שיש ארבעה צמות בשנה על החורבן, תחשוב מה זה. אנחנו ארבע פעמים בשנה צמים ומתענים ואבלים על ארבעה ימי זיכרון. ארבעה ימי זיכרון, יש לנו את יוד בטבת, נכון? נכון. ויוד זין בתמוז, ותשעה באב, וצום גדליה. נכון. לא, זה צום גדליה גם החורבן, נכון, נכון. בוודאי, בוודאי. ובעצם הנקודה כאן, אני למדתי באיזשהו מקום, מה שמאוד מצחן בעיניי, זה להגיד שאין דבר כזה חורבן ככה. אין פרידה ככה. אין פשיטת רגל ככה. יש תהליכים. ואם אני לא מודע ועוקב את התהליך, אז אני חושב שהעולם הוא מקרי וקרה לי מה שקרה לי. אבל אם אני מודע לעובדה שלכל חורבן, קל או קשה, יש איזה תהליך שהביא אותו. וזה, הוא היה בהתחלה דק מאוד, הוא הלך ועמד מול העיניים, והמחיש את עצמו, המחיז את עצמו. אז אני יודע שני דברים, ואני יודע שני דברים. אני יודע, א', כמו שאמרה גורו הרפואה שלי, דוקטור מרית הסייג, כשאדם עושה בדיקת, איך קוראים לזה, גידולים, כשעושים בודקים סקופיות, כן? ויצא לו גידול שפיר, אז מה הוא עושה? הוא הולך לבר, שותה חמש בירות, נכון? אומר, יש, יצאתי. לא, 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 לא. אדם כזה צריך לצום עכשיו יומיים, ולחשוב, איך קרה בכלל שיש לי גידול שפיר? מה נקודה? הנקודה היא שדברים לא קורים סתם, יש תהליכיות לדברים. שאלה אם אפשר לזהות את זה באותו זמן או רק בדיעבד. זאת אומרת, היום אנחנו יודעים שהיה שם קטסטרופה חברתית, כן? אנחנו היום יודעים שעד לרגע האחרון עדיין ניתן היה לקיים יישוב יהודי בארץ ישראל. עד לגדליה בן אחיקם, אפילו אחרי שנחרב במקדש, אפילו אחרי שהכל כבר היה באפר, עדיין הייתה איזושהי אפשרות לקיים את המעט. וזה דווקא אמירה מאוד אופטימית אפילו, ואומרת ש it ain't over till it's over. מכל מקום, אני יכול בכל זאת לתפוס את מה שיש. אני רק אגיד משפט, אני חושב ש it ain't over even after it's over. ויפה מאוד. אם כבר. It's never over. כמו שמוכיח זה שאדוני, אנחנו יושבים כאן ומדברים בעברית 2000 שנה אחרי המאורע, בארץ ישראל, אז it ain't over until it's over. Even after it's over. יפה מאוד. כלומר, בעצם התהליכיות הזאת, שבו אנחנו עושים את פסטיבל החורבן הזה, המרובה, של ארבעה צומות, ארבעה ימי זיכרון, תהליך כזה שזה התחיל, וזה עוד יותר, וזה עוד יותר, ואוי, ועוד אפשר עוד להציל את זה, אבל קיבלנו גול. נותן לי באמת את מה שאתה אומר, ש-it ain't never over. never over. מכל מקום שאני נמצא, מהמקום שאני נמצא, זה אחלה מקום להפוך מגמה. זה אחלה מקום, אם המגמה הזאת היא הביא אותי למקום שאני לא מעוניין בו, אם היא הביא אותי למקום שבו התחדשתי, ואני כבר, איך אמר זה שצחק של רבי עקיבא עם והשואלים, נכון. שילכו ואמר, אוקיי, כמו שנחרב זה ייבנה, כפי שאמרת מקודם. אם אני במובן שאני אומר, טוב, נחרב, כאב, היה, כמו שאמרת, לא מתחרתי מחורה. זה מה שהיה, מקובלני, ואני ממשיך קדימה, זה... יותר מזה, אני רואה איך זה היה לטובה. זה אני בכלל... אני רואה זה הטובה... בפרספקטיבה של זמן, כן? זה דבר מדהים. ואכן אתה רואה דברים. גם בחורבן הזה, תיעדות הגלות, מה היא הצמיחה.
נותנים לך דברים מדהימים ומופלאים שאנחנו חיים עליהם, מוססים עליהם. נכון. ואם יש מצב שבו הנפש שלי קצרה מלקבל את זה, את המצב הזה, ויש הרבה מקבלים מצבים שבה אדם לא משלים עם המצב, ברור. ולא מאוחר שנה מגמה. קח את מה שיש עכשיו, קח את מה שיש עכשיו, אתה יכול לשנות מגמה. מה יקרה? אני לא יודע. כמובן לוקח אותנו למצב היום, שטוב, אין הרבה מה להגיד את זה, אבל זה נראה לא טוב. בחברה שלנו היום, מסגיר דברים שקרו, אז אולי זה גם הזדמנות הימים האלה לראות מה הרמה של הפילוג החברתי, לפעמים אנחנו שוכחים כמה לא מובן מאליו הקיום הזה שלנו כיהודים בארץ, ובמצב טוב יחסית, ודאי יחסית לכל ההיסטוריה, וכמה זה לא מובן מאליו, אנחנו מרשים לעצמנו להתפלג על דברים קטנים, בראייה היסטורית, דברים קטנים, וזה תהליך שרק הולך ונראה שמעמיק, ואולי באמת מה שאתה אומר, אם לא עכשיו ומתי, זה הזמן, לפחות אנחנו להיות... לקדם דיבור אחר, והתייחסות אחרת לברי הפלוגתה שלך, הפוליטיים לא הפוליטיים. אסף, יכול להיות שאנחנו פשוט לא יודעים על מה להתפלק. לפעמים... אני מוצא שהייתה צריכה להיות התפלגות באיזשהו מקום, או איזשהו ויכוח, דיבייט, עניין, התגלות, הזדהות שלך ושלי באיזשהו מקום. אבל נדמה לי ש... ובאמת אני רוצה כזה פוליטיקות או כזה, אבל נדמה לי שאנחנו לא יודעים על מה להתפלג. לפעמים כן צריך להתפלג, כן, צריך כאילו לשמור על ההזהות ועל זה. לא, מחלוקת ודאי שצריך, מחלוקת זה חשוב. מחלוקת דבר חשוב מאוד. ודאי, טוב, זה אולי נעשה על זה תוכנית, אבל פה לא מדובר. וואו, שווה תוכנית. מה שהחריב את הבית זה לא מחלוקת, מחלוקת היה, זה היה כבר, מה שנקרא שנאת חינם, אתה יודע, זה כבר, כשאתה רואה את זה גם היום לפעמים, שהמחנות נהיה שבטים כאלה, שכל אחד, זה כבר לא, אין איזה קומן, אני לא רוצה להגיד על היום דברים לא טובים, אבל הבסיס המשותף לכאורה נראה כנשמע, זה מה שקרה אז באופן, ואז תוך כדי המלחמה עם הרומאים הם נלחמו גם אחד בשני, פיזית, וזה טוב. יכול להיות שזה יביא את הבסיס המשותף שלנו למקום הרבה יותר אותנטי. אלוואי. של רעב נצחי וכאב גדול, שזה מספיק טוב בשביל להיבנות. ובמעבר אחד נעבור למוזיקה? זהו, אתה יודע שאנשים... אנשים, הרבה השומרים מצוות לא שומעים מוזיקה בשלושת השבועות, אבל אנחנו רק מדברים על מוזיקה, זה מותר לנו בכל דבר ועניין, בטח אנשים ששומעים מוזיקה בשלושת השבועות האלה, גם יסמכו שנדבר על מוזיקה. גם ברוכים יהיו, כן. זה קונצנזוס לדבר על, לעשות מה שזה לא, אז בואו ננסה לדבר. תשמע, בדיוק כשחשבתי על זה, על השלבים של החורבן, הדבר הראשון שעולה לך זה זמרי המחאה. זה מושג שמתחיל מהנביאים, זמרי המחאה. הנביאים היו זמרי מחאה, הם היו שרים שירי מחאה קשים מאוד מאוד נגד הממסד, ומשוררי ענק כמו ישעיה וירמיה, ובאמת זכינו למשוררי ענק, וגם שנתנו בראש, הם עמדו מה הם אומרים. אנחנו... ואת, אחד נגיד, זמר המחאה, נגיד נקרא לזה, אחד מאומני המחאה של שנות ה-60, המפורסם ביותר, אולי אחד היהודים החשובים ביותר שחיו פה במאה השנים האחרונות, ועל הכדור, זה בוב דילן, רוברט צימרמן, שאני רוצה לומר שאולי הוא התגלה כזמר מחאה, או כמשורר מחאה, אולי היה כל כך הרבה יותר גדול מזה, וטעמי הוא היה משל על הכבוד האנושי. מה זה היה? הוא עדיין איתנו, לא? תודק, למה היה? הוא עובד, היה עובד ויהיה, היה עובד ויהיה, בוב, אהוב ליבי, אהוב כמה אומץ, אב רוחני גדול, חוט ימים, ואחד העניינים המדהימים בקריירה שבו, הארוכה והמבורכת, הייתה שהוא תמיד עשה הפוך מה שהיה מצופה ממנו לעשות. כלומר, כמו הרב עובדיה יוסף, שאיזה מישהו בא ואמר, אני עושה עליך סרט, קיבלנו שתי סתירות ככה, אתה יודע, וזה, והלך, אני סרט, לא צריך סרט, לא... גם דילן ידע דבר שמעטים מאיתנו יודעים, וזה שהכבוד ממצק. הכיבודים ממצקים אותנו בדיוק במקום שלנו, עושים אותנו פסל ומסכה, נתת לי קצת כבוד ואמרת עליי איזה משהו טוב, עשית עליי סרט, נתת לי זה, אני אמשיך כמו טמבל לחזור כל הזמן,
על מה שהיה כדי לקבל את קוביית הסוכר הזאת עוד. ודילן כהן מרד ומרד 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 במה? בכיבודים, בקהל שלו, עצבן את כולם כל הזמן. הנה, הוא לא הלך לפרס נובל. לפרס נובל, בן אדם, אני הייתי הולך, סף, הייתי הולך, יחף, בוודאי. והוא, מעבר לרוחב היצירה המופלאה שלו, יצירת חייו, היכולת לאכזב במובן הטוב ביותר, במובן המבורך ביותר את אותיו ואת אותיו, היא אחד הדברים שאני מקבל ממנו המון המון אומץ והשראה ושקט נפשי, ליכולת האנושית הזאת לאכזב, לא לתת לך מה שביקשת, לתת לך את מה שבאמת אני נותן, אלא את מה שאפשר לתת. שיר שהייתי בוחר, זה שיר שבקרי הטוב בועז כהן סיפר לי, על אחד העיתונים הבריטים שהכתירו את השיר הזה כשיר היודוצנטרי ביותר בעולם, וזה Like a Rolling Stones, How does it feel to be on your own? וזה שיר שהדילן, המפיק, המתופף, הבסיסט, הקלידן אל קופר, עם הריף הבלתי נשכח של השיר, והגיטריסט, בלומפילד, מייק בלומפילד, רואים שם במלודי מייקר, לא היה, זה מחונטה יהודית, לא מזדהה, שבאה ובלבלה את הרוקנרול, והביא אותו למקום אחר. זה מאוד מעניין ומאוד יפה, ובאמת, אני חושב שבהמחאה היחידה שנותרה לנו היום, בכלל המציאות, היא לשאול כל פעם שמצפים לעשות משהו, לא מה מצפים ממני לעשות, אלא מה הטוב שאני יכול לעשות, מה הטוב שאני מבין שאני יכול לעשות. זה דבר שצריך לזכור אותו דקה-דקה, כי כל הזמן מצפים לעשות. ואם אתם, בהתכנסות הזאת, צעירות וצעירים יחסית, בגיל שלי לפחות, ואסף, אז אנחנו הולכים ומגלים את זה עם השנים. נכון. עד כמה הציפיות ממך, מדומיינות ואמיתיות. מדומיינות, ימימה אומרת, אף אחד לא רודף אחריך. ימימה צודקת. ימימה צודקת. אף אחד לא רודף אחריך, רק אתה. הוא בפרח. רק אתה רודף. צודקת לגמרי. אז אותי דילן משפר מדי פעם. אז נהדר דילן. חשבתי לדבר קצת על מגילת איכה, אבל לא זמננו תם נראה לי, אז פשוט נזכיר אותה שיש מגילת איכה. ושאני לוקח מהתוכנית הזו את העניין הזה שהעלית של לראות איך גם חורבן, את הטוב, שזה לא אומר לבטל עכשיו את החשיבות של העצומות והימים, ממש לא, אנחנו בעניין, אלא שזה לא יהפוך סתם לנאי ובכי, וגם לא לשכוח את המצב שלנו היום, שאנחנו פה בארץ ישראל, וזה שונה. והיום יבוא, ותתגשם לנו גם נבואתו של זכריה, שאומר על כל הצומות האלה, כה אמר השם צבאות, צום הרביעי, צום החמישי, זה כל הצומות שהזכרת, יהיו לבית יהודה לססון ולשמחה ולמועדים טובים, והאמת והשלום אהבו. זאת אומרת, לעתיד לבוא, ואפשר גם להתחיל כבר עכשיו אולי, זה החלטה, זה דיון ארוך. הימים האלה, 10 בטבת יהיה חג, 9 באב יהיה חג גדול, י"ז בתמוז יהיה גם חג, בסדר? וצום גדליה. כל אלה הולכים להיות חגים וימים טובים. עוד חופש מעבודה, מרה. רק מה מחכים? שיהיה שלום. שיהיה שלום, הימי הצום יפכו להיות... שלום, שלום שאוהב אמת, ואמת שאוהבת את השלום. האמת והשלום, נכון. לא שלום של פייק, שלום, שלום אמיתי, אתה יודע, שנוכל לחיות בשלום ובשלום. די ננסה שבוע הבא לקחת את האמת ואת השלום הזה, ולראות איך יאללה, נשימה. יאללה, בוא נראה. האמת והשלום אהבו. זה יציאה... נכון, כי הרבה פעמים מוותרים על האמת בשביל השלום, או על השלום בשביל האמת. הרבה פעמים? נעמת לי מאוד, יוסי. נעמתי מאוד, נעמתם לנו מאוד באשר אתם ואתן. התכנסות, אנחנו סוגרים אותה בשביל לחזור בשבוע הבא שוב. תודה, ביי, להתראות. ביי לך, ביי ביי.